My parents came to Britain as refugees from Poland. Most of their families were subsequently murdered by the Nazis in the Holocaust. My grandmother was ill in bed when the Nazis came to her hometown of Stachov. A German soldier shot her dead in her bed. Madam Deputy Speaker, my grandmother did not die to provide cover for Israeli soldiers murdering Palestinian grandmothers in Gaza. The present Israeli government ruthlessly and cynically exploit the continuing guilt among Gentiles over the slaughter of Jews in the Holocaust as justification for their murder of Palestinians. The implication is that Jewish lives are precious, but the lives of Palestinians do not count. בשנת 2002 סירבתי להתגייס לצבא. אני לא רציתי לעשות גם תפקידים שנחשבים לא קרביים, כי אני לא מוכנה לשרת את הכיבוש בשום צורה. אני לא חושבת שיש דרך לשרת צבא שכל המהות שלו היא לכבוש עם אחר, גם לא על ידי לעשות שם תפקידים סוציאליים כביכול שמייעדים לנשים. רציתי להצטרף לסרבנים מחלישים שמתנגדים ללחימה בעזה. אני חושבת שהכוח שלנו, של הסרבנים, הוא כוח גדול. אנחנו צריכים להגיד שאנחנו לא מוכנים לבצע את הפשעים האלה, לא בשמנו. אנחנו לא נעשה פשעי מלחמה, אנחנו לא נפציץ ילדים ולא נגרש אנשים מהבתים שלהם. ביום שבת קיבלתי צו 8, להגיע מיד למחרת בבוקר, שירות, סירבתי. בעצם הגעתי והודעתי למפקד שלי שאני מסרב. זהו, הם צריכים להחליט מה לעשות איתי. אני בהולד, מבחינתי בכל רגע יכולים לקרוא לי להישפט, ואני מוכן, יש לי תיק ארוז בבית עם ערימת ספרים וכל מה שצריך לשבת בכלא. השבוע דיברתי עם המ"מ שלי, הוא התקשר, אמר, תשמע, אין עוד צווים, אבל רציתי לדעת מה הזמינות שלך. אמרתי לו שאם יוציאו לי צו אני כנראה אסרב. אני נמצאת בהפגנה הזאת כדי לתת אומץ לעוד חיילים ולעוד חייבי גיוס לסרב. אני נמצאת פה כדי לתת אומץ לעוד אמהות ולעוד אבות, להגיד לילדים שלהם שחייבים להתגייס על פי חוק, שישימו לב מהו הדבר שבעדו הם נשלחים להילחם. אני אומר לחיילים קרביים, נמצאים היום בעזה, חיילי מילואים שמקיפים את עזה ומתכוונים להיכנס, שמה שהם צריכים לעשות, בייחוד אלה שמרגישים שהם טועים, שמרגישים שהם עושים טעות, שמרגישים שמשתמשים במחויבות ובנאמנות וברצון שלהם לתרום, אני אומר להם תסרבו, תגידו לא. בתים הרוסים נשארו אזרחים רבים ללא קורת גג. המצב הוא ההומניטרי הוא קשה ביותר, ואני חושב שהאחריות היא על ישראל לשקם מיד את ההרס, לשקם את היחסים עם העם הפלסטיני, כי מתקפה כזו אין לה שום סיכוי לחסל את חמאס. מתקפה כזו היא אך ורק תחזק את חמאס בקרב האוכלוסייה האזרחית בעזה. זאת העמדה הנורמטיבית, הנורמלית, ההגיונית, של להתנגד למלחמה, להרג של אזרחים חפים מפשע, ואני חושבת שהרבה יותר מעניין לשאול את הימין, מה מביא אותה, כאילו מה המחשבה שעומדת מאחורי, אני אצא החוצה עם דגלים כדי להגיד מה, אני בעד שיהרגו אנשים חפים מפשע, אני חושב שזה נכון שרוצחים אנשים. צריך הרבה מאוד אומץ כדי לצאת מן השורה ולהגיד, סליחה, עד כאן. את זה אני לא עושה. בזה אני לא לוקח חלק. זה לא נעשה בשמי.